באנו לפה הערב פעילי ותומכי תנועת ישראל יהודית לדרום, לשדרות, לחזק ולהתחזק עם התושבים הגיבורים והאמיצים שנאבקים כבר למעלה מעשור תחת מטר של טילים וקסאמים וגרדים מהחמאס, שכל מטרתו זה לפגוע ביהודים ולהרוג יהודים. וברוך השם הם התושבים מגלים דוגמה ומופת של גבורה שבעצם מקרינה על כל תושבי ישראל, של אומץ וגבורה מול החיות האלה, שכל המטרה שלהם זה לפגוע כמה שיותר ביהודים ולהטיש את מורם. וברוך השם התושבים גילו אומץ ומורת רוח, ואנחנו באמת גאים בהם ומחזקים אותם, ובאמת מקווים שממשלת ישראל תמשיך בחיסולים הממוקדים. לא רק את ג'ברי צריכים לחסל, גם את הנייה ואת כל החבורה שלהם ומשתפי הפעולה. צריכים להמשיך עם הסיכולים הממוקדים, וגם ציר פילדלפי, ששם כל המנהרות שעוברות שם, וגם כל המחסנים שיש להם והמאגרים, צריכים להרוס ולתת לחמאס מכה אחת כמו שצריך, שיבינו שאנחנו איתנו לא משחקים ונגברו המשחקים. מה שעד היום ממשלת ישראל פעלה בכפפות של משי, עשו את מה שצריך לעשות, אבל זה לא מספיק. היום צריכים באמת לשנות פאזה ולהתחיל לפעול ביד ברזל ולהגיד לחמאס שכללי המשחק השתנו. אנחנו לא נסבול יותר שאנשים פה, ילדים קטנים, יפחדו לישון בלילה. החמאס כשהבין שאנחנו, הכוח הרתעה לא כל כך חזק, אז הם הגיעו כבר לאשקלון ולאשדוד ולראשון לציון, והמצב הולך ומחמיר. כדי לעצור את זה אנחנו חייבים להתחיל לשנות את כללי המשחק ולפעול ביד ברזל. אנחנו בתנועת ישראל יהודית נעשה הכל בהסברה, בפעילות, בהכל, כדי שממשלת ישראל באמת תבין שצריכים לעשות יותר ולהגיע למצב שנוציא את החשק לחמאס שלא יעיזו לזרוק אפילו טיל אחד על יהודים. וכמו שאנחנו לא ישנים בלילה בדרום, כך אז לא ישנים בלילה. הם צריכים להבין שאנחנו עכשיו נתחיל להבין שאנחנו לא ניתן להם יותר להמשיך עם מה שהם עושים עד היום. אני רוצה לומר שתנועת ישראל יהודית קמה לפני שנתיים במטרה באמת להכניס שיח של אחדות בעם ישראל. עד היום רגילים דתיים, חילונים, ספרדים, אשכנזים, הדברים האלה השתנו. אנחנו רוצים לתת תקווה חדשה לעם, בעיקר הדור הצעיר שרוצה פה מנהיגות ימנית, לאומית, חברתית אמיתית. העם בישראל היום, לצערנו הרב, קשה לו מאוד מכל הנושא של הדיור הציבורי. היום צעירים אין להם עבודה, אין להם פרנסה, הנכים המצב שלהם קשה מאוד, הקצבאות שלהם, המבוגרים. היום המצב החברתי בארץ מאוד מאוד קשה, לא ייתכן שדירה תעלה כל כך יקר. אנו בתנועת ישראל יהודית נעשה הכל כדי שהנושאים החברתיים באמת יהיה שינוי אמיתי. אין בדיור, אין בתעסוקה, שאנשים יהיה להם כיף במדינה הזאת. עד היום מפחידים אותנו הימין ושמאל. אנחנו רוצים משהו חדש, לתת תקווה לדור הצעיר. אנו חושבים שבאמת צריך פה לפעול יותר לנושא של אחדות בין דתיים וחילונים. הנושא של דתיים וחילונים זה נושא שצריך באמת להעביר אותו מהעולם. צריך עם ישראל, עם אחד, אחדות, שיח של אחדות. יש ימין, ימין קיצוני, כל הביטויים האלה כבר, אנחנו רוצים לעשות משהו חדש. באמת צריכים מנהיגות ימנית אמיתית, שבאמת תפעל למען ארץ ישראל, למען ההתיישבות. הנושא של ההתבוללות, המיסיון, צריכים לעצור את זה. אני לא יודע איך עוצרים את זה, אבל צריך לעצור את זה. צריכים באמת להתחיל לדבר בשפה שאנשים מבינים. העם בישראל, בעיקר הדור הצעיר, מחפש ורוצה ושוקק למנהיגות אחרת. מנהיגות ימנית באמת, שבאמת תדאג לאנשים, תדאג לארץ ישראל. לא ייתכן שיפנו יהודים מהבתים שלהם, לא ייתכן. לא ייתכן שהבדואים בדרום אף אחד לא עושה להם שום דבר, ובגליל לא עושה להם שום דבר שבונים לא חוקי. וכשהמתיישבים בונים אז עושים להם. זה דבר שלא ייתכן. צריכים להכיל את החוק הישראלי על יהודה ושומרון, זה דבר מתבקש, זה דבר פשוט וברור. צריכים לפעול ביד ברזל נגד כל מי שפוגע ביהודים. צריכים לעשות משהו חדש, ואנחנו בישראל יהודית, בזה שהם הולכים להוביל את השינוי. אני קורא פה לכל פעילי התנועה והתומכים, להירתם לתנועה. אנחנו עכשיו מתחילים בפעילות חדשה. באמת יש היום את ארגונים של ישראל שלי וכל הארגונים שפועלים, אבל ישראל יהודית היא משהו חדש, היא משהו של מנהיגות, שבעזרת השם בעתיד יפעל לשינוי וגם למהפכה בעזרת השם.